מה, מה התמונה הזאת? זו תמונת בית חולים קרמל. מי שצייר אותה היה חבר שלי, רופא בדליה, שמו בטמן. בטמן, יש לו דירה מול בית חולים קרמל, זה מהבית שלו. ואני הלכתי לראות מה הוא עושה, למה? אמרו לו שהוא בונה בעצמו את הבית. אז אחרי שהוא כבר היה בשלבים הסופיים של הבית, נכנסנו בפנים, עוד לא גמר את הכל, אבל הוא כבר בנה את הבית, לבד. אפילו את האדמה מפה, הוא לקח אותה עם הדופין הקטן שלו, והכניס אותה שמה, והוא נטע את העצים, והוא עשה הכל, הכל. אז אני מסתכל, אני אומר לו, מה אתה לא עושה? הוא אומר לי, תשמע, אני עושה הכל, אני גם מצייר. אני נכנס לגלריה שלו, התמונה הזו הייתה, אמר לי, אל תיגע, עדיין זה צבע טרי. אני אומר לו, אני רוצה את התמונה. הוא אומר לי, אני לא מוכר. מוכר, לא מוכר, לא מוכר. אמרתי לו, כמה אתה רוצה? נגע בסכום. אמרתי לו, עוד 100 לירות. אני זוכר, זה 79, זה היה בלירות עדיין. אני אתן לך עוד 100 לירות. לא יודע, 1,000, 1,500, 2,000, תאמין לי, לא זוכר כמה שילמתי כסף, אבל מה שהוא אמר, אמרתי לו רס, על המקום. קנית אותה, למה? קניתי. למה? דבר ראשון, מפני שזה עבודת יד. עבודת יד שלו, ואני הייתי מאוד מבסוט שהיה לנו בית חולים קרמל. מאוד, כי אנחנו היינו קשורים יותר לרמב״ם. ורמב״ם זה מה שהיה פעם, זה לא רמב״ם של היום. ומה שעשו, עשו תפארת. אז גם המקום היפה, וגם הנוף היפה, ומהזווית שהיפה שהוא לקח אותה, אמרתי לו, אני לוקח את זה ביתה. יוסף, אחיין שלך סעיד פחרדין, דוקטור סעיד פחרדין, שהוא שייר גם בקופת חולים כללית, אז הוא ראה את התמונה? בטח שהוא ראה אותה. נו, מה הוא אומר? הוא אומר, יש לכם איך עשו. טוב, זה פרסומת לזה. אני לא יודע גם אם הרופא הזה עדיין חי. הוא היה בן 75, אז קניתי אותה לפני 31 שנה. הוא שירת בדליה הרבה זמן. כן, הוא היה... פעם, הוא אהב את דליה, אהב את אוספיה גם. היה דליה אוספיה. פעם אחת היה דופין שלו, אתה יודע איפה הוא דר בחווה באוספיה? שם היה איפה שהרסו, הרסו בניין, היה בניין קטן, בא יום, מסתכל איפה הדופין שלי, מחפש, לא מוצא אותו. הילדים לקחו את הדופין, העלו אותה מעל הגג של הבניין שם, ורצה את האוטו, אז באו אנשים והורידו את זה. אז היה מספר את זה. מספר את זה זוכה, לא ככה. עכשיו, אם יבואו מהנהלת הבית חולים, לא, מנהל בית החולים, מנהלת בית החולים בעצם. רוצה עתק מזה אני אתן לו, אבל לא, לא את זה, לא את המקור.